אז מה קורה כולם? אנחנו בסרטון שני שלי, והיום אנחנו נשחק פורטנייט, אוקיי? פעם קודם נשחקנו רובלוקס, עכשיו נשחק פורטנייט, זירו בלקי. תראו, אני לא משהו בפורטנייט וגם אני בדיוק התחלתי לשחק, אז יאללה, בוא נתחיל. שמעו בתגובות איזה משחק אתם רוצים שנעשה פעם הבאה, אוקיי? ואם לתגובה שתהיה עם הכי הרבה לייקים נעשה אותה, ואני גם רוצה לעשות מיינקראפט ועוד פורטנייט ועוד רובלוקס, אבל תגידו כאילו איזה משחקים לעשות, אולי לעשות מודים, אולי בכלל לשחק עם חברים. בסרטון הראשון של רובלוקס שיחקתי עם חבר שלי, אבל אז יאללה בוא נתחיל. אוקיי, איפה אני נחת? זה נראה מקום חדש. אוקיי, בוא נחת שם, בוא נראה אם יש שם משהו טוב. הבנתי שהעונה החדשה היא לסטאר וורס, והבנתי גם לחברים שלי שזה הפעם השלישית שסטאר וורס ופורטנייט עושים שיתוף פעולה. יאללה, בוא נתחיל. טוב, אני רואה פה קצת חול כזה, לא מבין כל כך. נוחתים איתי פה אנשים. אוי אוי אוי, אני אלך לפה. יואו, זה מטוס. יואו, זה מטוס, תקשיבו, זה מטוס. לא ידעתי שיש מטוסים במשחק. אומייגאד. רגע, אפשר לנסוע בזה? רגע, ללכת למטה אתם חושבים? יש פה אנשים. טוב, יש פה תיבה, אני אקח על הדרך. איפה התיבה הזאת? היא פה למטה. תיבה. יש לי סנייפר וביג. יאללה, נראה איך זה להרגיע. אומייגאד! ג'רנימו. אוקיי, וואו, אומייגאד, זה מטורף. גם הרקע של סטאר וורס כאילו מתנגן בצלילי. מה זה המטוסים האלה? מה זה? אני יכול להילחם בהם? בוא נראה אם אני פוגע במישהו מהשק. לא, פוגעים בי? לא פגעו בי. טוב, בוא נטוס ונמצא איזה מקום מעניין של יריות. עץ, תלך לפה, אתה לא שלנו בכלל. אומייגאד, יואו, זה לא מגניבה בטירוף. מישהו יורה עליי. מי מעד לגעת לי? הולי שיט. אומייגאד, אני ירדתי אותו. כלום חיים. מצטער, אני לא הכי טוב בפורטנייט, אני אמרתי את זה מתחילה. שיט, עצרתי את ה... אוי לי. עצרתי את המדקיט. יש לי בנדיץ'. אני לא מראה לי תחת מיני. יש פה איזה משהו מעניין.
הוא עליי. אומייגאד, פגעתי בו. אומייגאד, הרגתי אותו. אני אקח את העלות שלו, אם יש לו איזה משהו. לא, אני משהו כל כך טוב לי. טוב, נראה לי שאני מספיק חיים. בוא נראה אבל אם אני יכול למלות לפול או משהו. הנה, יש פה בננה. אני יכול לאכול את זה. אוקיי, מה? רגע, זה לא נגמר לזה החיים? אתם רואים שם בצד, יש שם בצד כזה 3 חיים. מקודם נראה לי שהיה לי 3 ועכשיו יש לי רק 2. נראה לי שלמטוס יש 3 חיים, שזה זה. כמה חיים יש? 3,000 חיים, הכל ביחד, אבל הוא מתרפא. נראה לי. ראיתם את הדבר הזה שנחתתי שם ליד האיש? אוקיי, עכשיו יש פה את הסאפור סיטי. אני לא חושב שאני רוצה לנחות פה בגלל שיש פה מלא בניינים ואני לא הולך. יו, יש שם מישהו? איש תמות. לא. לא, איפה יש אנשים, בואו אליי. יו, מה זה? מה זה הדבר הזה? זה משהו אדום במפה. תרשמו מה זה בתגובות ותגידו לי לפני שאני רואה את זה. מה זה? אין פה כלום. פה יש משהו. מה זה? נראה מה זה. זה בוט למחירה? יואו, זה הרשע הזה. עכשיו הולך להיות לי בוט למחירה. מה? אני הולך לפורטל? מה זה? לאן אני עולה? אומייגאד. לעזאזל. אני מחזיק. שורה עליי. איך אני עושה מגן? שמריה. הנה. אז זה אומר להרביץ זה ככה. אוקיי. אומייגאד, זה חרב. הנה. אומייגאד, מה? איך עשיתי את זה? אומייגאד, אתם רואים את הברק הקטן הזה שניתן? היי. מומליץ לי. רגע, אני אתאים את הברק, זה נראה לי החשמול. אוי, שיט. אוי. שיט, אני רוצה ללכת למטוס. אוי. אין לי הרבה חיים, אני חייב למצוא מקום של... זה מקום שמרפא את המטוס. שזה מרפא את המטוס, נראה כאילו זאת. לא, זה עושה ההפך, זה הורס אותו. המטרה שלי זה להגיע לטופ 10, ואני בינתיים רק במטוס. טוב, בואו קצת רגע נצא מהמטוס, אני קצת על ההר הזה. אני יכול להתחבות פה. טוב, בואו נראה את העלות שלנו. אוקיי, אני 54 HP שאני כמעט בכלום חיים. יש 2 מיניז. אני מתרפא? איך למה? בואנה, לא ידעתי את זה. נראה לי שזה רק להתחבא. ראיתי את זה מאיזה סרטון שמתחבאים בזה. ראיתי
אשכרה אפשר להתרפות שם. טוב, אני חייב ביג עכשיו. יש לי סנייפר. מישהו סנייפר עליי? אני ליטלי יכול לראות. אומייגאד. לפגוע. ראיתי מישהו. יורים עליו. לנסות לראות עליהם סנייפים. לא, אין לי את זה. אומייגאד. אני לא יודע מה לעשות ברגע הזה. עוד שימדתי בהתחלה, אתם זוכרים את הרגע? ראי שאני באמת ימות. אני חייב להיות מקום 10. אוקיי, אני רק אזכיר לכם, להירשם לערוץ, לשים לייק ולעשות עקב. כאילו שזה להירשם לערוץ. אני אצא לבוא בשיח. אני אלך לבחוץ. טוב. יש לי נשקים נראה לי אחי. אני רק צריך להתרפא. לפול. בינתיים אין לי את זה. ללכת ברכב, אבל כולם עשינו לב לי. אני אלך ברכב. אני לא הולך לשם. מה שכן. יודעים מה? לא, אני לא אקפוץ, אני לא... אני אלך עם הדבר הזה. אני אחפש פה שילדים, כי אני זוכר את זה מהעונה הקודמת. אוי, שיט. הזון עליי. מה, אני חייב לצאת מפה. אני לא יודע איך לצאת מפה, ואני חייב לצאת מפה. לא, תזוז. לא. הנה, ברכב גם. בן אדם. אני לא עוזב. אני עוזב בן אדם, סליחה. זה בשביל הטובה. wake up in the sky. איזה מוזיקה. ייי. אז רק שתדעו אם לא אמרתי את זה, ואולי כן אמרתי, אבל כאילו שכחתי שאמרתי, אני אשחק עכשיו דרך הפלייסטיישן, אוקיי, בפורט. אני יכולה ללכת למעלה? מי אתה? יש לו גם חרב, אני בדיוק שמתי לב. יש לו את הזה של דארת ויידר, אני ראיתי את זה בשורט. אין יותר אדומה, רק של דארת ויידר. בוא לפה! לא, אני לא יכול. ביי, אדיוס אמיגו. הוא מפצ'ר אותי. שיט, אני לא רוצה להילחם בו, אני מצטער, אני חייב להיות... רק, לא, שעוד מישהו אחד ימות. שמישהו אחד ימות. מישהו אחד ימות. אחד.
יש. מישהו אחד ימות. אני חייב להיות טופ 10. אם אני טופ 10, תרשמו לערוץ ותעשו לייק. איפה אתה? מוכנים בברק. מי בא אליי? טוב, ללכת למעלה? לא. אומייגאד, זה היה יכול להיות פול דמג'. הלו בוס. נעשה סניפר על האיש. What the fuck? למה הוא עשה את זה עליי? אני בכלל לא קשור. יש 10 אנשים. יאללה, אני הולך למעלה. זה מה שהייתי צריך. אני בא בוס ובן אדם. נו. הולי שיט. היי. טוב, מקום 10 זה בדיוק המקום שהייתי צריך. אז תירשמו לערוץ ותשימו לייק. יאללה ביי.